ערב טוב וחודש טוב לכולם, ראש חודש שבט. אנחנו שמחים לשבת בסעודת ראש חודש ולהכין את עצמנו קצת לחודש, להכין את עצמנו מבחינה רוחנית. הזמן התקדש על ידי הבורא יתברך, כפי שכתוב, מקדש ישראל והזמנים. וכל זמן הוא זמן מיוחד, שיש בזמן הזה איזושהי נקודה רוחנית שיותר ביותר קל אפשר להשיגה. ואנחנו רוצים לראות מה מיוחד בראש חודש שבט ובשבט בכלל. במסכת ראש השנה, כך היא מתחילה, ארבעה ראשי שנים הם, באחד בניסן ראש השנה למלכים ולרגלים, באחד באלול ראש השנה למעשר, למעשר בהמה, רבי אלעזר אומר, רבי שמעון אומרים, באחד בתשרי. באחד בתשרי ראש השנה לשנים ולשמיטין וליובלות, לנטייה ולירקות. עד כאן לא כל כך שייך לענייננו פה, ומה שכן שייך לענייננו זה המשפט הפעם. באחד בשבט, אחד זה כוונה א' בשבט, ראש השנה לאילן, כדברי בית שמאי. בית הלל אומרים, בחמישה עשר בו. מחלוקת. הרי אף אחד לא חושב שאולי אחד מהם טועה, אלא ודאי שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. על כן אנחנו רוצים קצת להבין מהי המחלוקת, וקצת ללמוד מזה לדברים נוספים. ראשית, ראש השנה הוא לאילן ולא לאילנות, אלא ראש השנה לאילן, הכוונה היא לאילן שנקרא עץ חיים. עץ החיים הוא האילן שנקרא בגימטריה אמן מלשון אמונה, ושונה מעץ הדת שהוא הרצון לקבל צד המלכות. האילן, כאשר הוא מוציא פירות, אומר הזוהר בספר שמות, זוהר האילן נקרא נשמות בני אדם. הנשמה היא זו שהפרי של עץ החיים. אנחנו רוצים לחיות חיי נשמה. ואנחנו רוצים להבין מה בית שמאי רוצה. הרי אנחנו רואים שהחגים, עיקר החגים שלנו היו בתתווה לחודש, כשהיה לבנה מלאה, לבנה במילואה, יש הערה, יש אמונה, אז סוכות יוצא בתתווה בתשרי, ופסח בתתווה בניסן. אנחנו מבינים שכשמאיר, הגיוני לחגוג ראש השנה לאילן. ומדוע אומרים לנו לחוג את ראש השנה באלף? בתתווה על פי בית הלל מובן, אבל גם דברי בית שמאי הם דברים אמיתיים. והוא רוצה ללמד אותנו דבר חשוב, שהחושך הוא דבר חשוב וגדול, שבלי החושך אנחנו לא יכולים להתקדם בחיינו. יוצר אור ובורא חושך. האור בא בבחינת יש מיש מעצמותו, והחושך הבורא ברא יש מאין. אז מה, אנחנו נגיד לבורא, כמו שאומרים היוונים, באנו חושך לגרש? אנחנו רוצים לגרש את החושך? הרי הבורא נתן את החושך. מהו חושך? איפה בפעם הראשונה פגשנו את המושג חושך בחוכמת הקבלה? התשובה היא שהכלים דעיגולים הם נקראים חשוכים. למה הם נחשכו? הם נחשכו, מתי הורגש פעם ראשונה החושך? אחרי שמשכנו אור לכלים דעיגולים, הרגשנו את החושך. מה זה חושך? ולמה הוא קרה? תראו איך אנחנו לומדים. אנחנו לומדים מה קרה בעולמות העליונים, מה היה התהליך, ואז אנחנו מבינים מהו המושג, ואז אנחנו עוברים לראות איך זה קורה בחיינו, איך לחיות את המושג הזה על פי חוכמת הקבלה. אז חושך, איך הוא נוצר? הבריאה בחרה ביתר דבקות. הבחירה שלה ביתר דבקות גרמה לה לומר, אם אני בוחרת, אני צריכה ליישם. יתר דבקות זה אומר, אני בחרתי באהבת השם. אני רוצה לקבל את ההערה, את התענוג, רק במסגרת אהבת השם. אם אני לא אוהבת, אני לא רוצה. ואז היא יצאה מעולם אינסוף.
באה לעולם הצמצום. שמה בעולם הצמצום, היא אומרת, אוקיי, אז בואו אני אעשה מה שרציתי. בחרתי ביתר דבקות, בחרתי באהבה. היא באה ליישם את האהבה, והיא לא מעופפת, המלכות, בעולמות העליונים. היא לא אומרת, אני אוהבת את כולם, כשהיא בעצם לא אוהבת אף אחד, אלא בקושי, אלא היא הכירה בזה שהיא לא אוהבת. היא אומרת, אם אני לא אוהבת, אז אני מסלקת את התענוג, מצמצמת את הרצון שלי, כדי לזכות בחושך. למה? את רוצה חושך? כן. איזה חושך את רוצה? חושך שהוא כלים דיגולים, שהוא מקום פנוי לתיקונים. אבל למה הוא מקום פנוי לתיקונים? יש חושך גם אחר, תכף אני אחזור לסדר שדיברתי. יש גם חושך אחר. נפלתי, קיבלתי מכה ברגל, כואב, איי, חושך לי. רציתי לאכול את הגלידה, מישהו בה חטף לי אותה, אני רעב, אין לי מה לאכול, חושך. קיבלו לי את האור וקראתי, חושך. כל החושך הזה הוא בכלל לא חושך. הוא חושך של הגוף, הוא לא חושך של הנשמה. אבל מי זה האילן? ראש השנה לאילן אמרנו, מי זה האילן? אילן, מי זה האילן? עץ החיים. שמה אילן מוליד? נשמות טהורות. זה מה שצריך להוליד. ברגע שהאילן מוליד נשמות טהורות, אז אני רוצה לחיות חיי נשמה. אני לא רוצה לחיות רק חיים גופניים, הגוף בא רק כדי לסייע לנשמה. מי שחי חיים גופניים מתבלבל. אז גם פה בחושך הוא מתבלבל. הוא חושב שהחושך זה היעדר תענוג. חושך זה לא היעדר תענוג. חושך מציין לי את נקודת החיסרון של הערך. רק החיסרון של הערך. אם יש לי ערך, אני רוצה לאהוב, אני רוצה להיות אדם טוב, אני רוצה להיות שלב, אני רוצה לעשות מעשים טובים. אם אני רוצה לעשות מעשים טובים ולחשוב טוב על חבריי, אבל אני מרגיש שאני לא חושב טוב, אז אני צריך להרגיש חושך. חושך בא רק אם יש לי ערך שלא הגעתי אליו. אם בן אדם הוא מושלם, כבר לא יהיה לו חושך, או חושך הוא יהיה יחד עם האור. אור הלבנה כאור החמה. אבל אם לא, אז הוא צריך להרגיש את החושך. כשיש לבן אדם חושך, זה דבר גדול. אומר בית שמאי זה פרי. כשאתה מרגיש חיסרון שכואב לך, שאתה לא אוהב את חברך, זה דבר גדול. זה חושך מבורך, כי בחושך הזה אתה יכול לעשות תיקון. חושך שלא נתנו לך מה שהתחשק לך, אז אתה בוכה כמו ילד קטן, למה אני לא מקבל? כי זה חושך הגוף. ואנחנו לא רוצים את חושך הגוף, אנחנו רוצים את חושך הנשמה. ולכן מה קרה בעולמות? משכו את האור. כשמשכו את האור אמרו אנחנו מושכים את האור, אבל כדי לחיות את הערך. אני בא להתמודדות עם החיים כדי לחיות את הערכים שלי. כשאני מוכן לחיות את הערכים שלי אני נמצא במקום אחר. ואז אנחנו מכירים שהחושך הוא דבר עצום. כי הרגש החושך הוא דחיפה, הוא מוטיבציה להיות אדם ערכי, להיות נשמה שנובעת מעץ החיים. בית שמאי, אומרים, יהודי יקר, זה דבר עצום, את זה אתה צריך לחגוג, שיש לך חיסרון לערכים, זה שכואב לך שלא הגעת, שכואב לך שאתה לא אוהב, הכאב הזה זה אנרגיה פוטנציאלית, זה כוח עצום באדם שיכול להתקדם לדבר אמיתי. בית שמאי אומרים, כשאתה רואה את הפירות, כשהפירות חנתו, כשאתה מרגיש את הפרי, כשאתה מרגיש את הערך, שניהם צודקים. אחד מדבר מהלילה, אחד מדבר מהיום. אבל אנחנו רוצים להדגיש בעיקר את ראש השנה לאילן בראש חודש. כי צריכים לזכור שזה מלמד אותנו הרבה מאוד על החיים. מה אנחנו עושים כאשר אנחנו מרגישים חושך, אבל מדבר לא אמיתי. אני מרגיש חושך כשאני רעב ואין לי מה לאכול. צמא ואין לי מה לשתות. כואב לי, אני חולה, אנשים נהרגים. מישהו נהרג, אני מרגיש חושך. יש שואה, ערבים תוקפים אותנו, ירדו פצצות, ילד מוכה על ידי אביו, מרגיש חושך. אומר, זה חושך הגוף. זה רק גירוי להסתכל איזה ערכים לא עובדים פה. כל האיסורים שיש בעולם הם לא החושך. אומר הרבש על מה שאומרים אנשים שהאיסורים מזכחים,
אתה צריך לעצור ולומר לעצמך, איסורי הגוף לא מזכרים את האדם. מי שהיה חולה במחלות קשות, הוא לא יזדקר כתוצאה מהמחלה. כי זה רק חושך הגוף, חושך הנשמה. זאת אומרת, אם אדם כאב לו, ואז הוא שאל, בשביל מה חייתי? כל הסבל הזה, בשביל מה היו החיים האלה? ואז הוא מתעורר וסובל, למה אני לא קרוב להשם? שסובל שהוא רחוק מהשכינה. זה הסבל הזה, זה האיסורים האלה, הם איסורי הנשמה. איסורי הנשמה מקרבים את האדם. איסורי הנשמה היא תפילה שבאה מעומק דליבה, שבאה מעומק הלב. אנשים יכולים למלות כוסות עם דמעות על כך שכואב להם על דברים גשמיים. אבל זה רק מקום לגירוי, לכך שכואב לנו בשביל מה שבאנו לעולם. בשביל מה באנו לעולם? כדי להתאמן, להיות אוהבי השם ואוהבי אדם. ואהבת לרחה כמוך, אני השם. אז אם לזה באנו להתאמן, אז זה צריך לחוב, אם לא הגענו. אם באתי להתאמן בזוגיות על אהבה, אז מה אני צריך להסתכל? מי סידר את הבית ומי לא סידר את הבית? או אם יש אהבה או אין אהבה? על זה צריך להסתכל, זו המטרה. איך בודקים דבר? אם זה מקרב אותי למטרה או מרחיק אותי מהמטרה. אז אם באתי לעולם, אם הנשמה באה לעולם, שאלו אותה לפני שהיא הגיעה, את רוצה לבוא לעולם? מה בטח? אני מרגישה גוססת, אני מרגישה פצועה. איפה בית החולים? איפה בית המרפא? מולה בעולם הזה, פה מקום לתיקון. את רוצה? כן, אבל קשה, יהיה ניתוח קשה. רוצה? בטח רוצה, יש לי ברירה אחרת. אנחנו רצינו, בחרנו כנשמות לבוא לעולם הזה, כדי לתקן. אז צריך לתקן. ולכן הצו שלנו כאן, היום, זה להרגיש את החושך. מה קורה אם בן אדם אומר? אני לא מרגיש את החושך. לא מרגיש חושך. אומר הרבש, כאשר אדם מנסה ורוצה לעשות טוב, אז הוא מתחיל להרגיש את החושך. זאת אומרת שמי שלא מרגיש את החושך, לא מנסה לעשות טוב. מי מרגיש חושך בתפילה? מי שבאמת מנסה לכוון בתפילה. מי שאומר, אמרתי את התפילה, יצאתי ידי חובה, אין חושך בתפילה. מי שחושב שהמצוות המעשיות, זה מה שצריך לעשות, עושה מצוות מעשיות, אומר, ברוך השם, עשיתי, ברוך השם, אני נושם, עשיתי את מעשה, אני צדיק, וגם כואב לו אם הוא לא מקבל שכר. אבל מי שיודע ועושה חשבון לנפש על כוונת הלב שלו, לא אם נתתי מתנה לחבר, אם אני אוהב אותו כתוצאה מהמתנה. לא אם התפללתי, אם הרגשתי את רצון השם, אם אני הולך בחיים עם איזושהי תודעה של השראה, או התודעה שלי מונחת כל הזמן, ממה אני יענה? האם זה יענה אותי? האם זה יהיה לי טוב? ההוא יהיה לי טוב? זה יעצים אותי? זה יכבד אותי? או שאני הולך עם איזושהי תודעה, איזושהי אווירת נפש, שאני רוצה לעשות טוב בעולם. אני בעולמו של השם יתברך, באתי כשליח, אני רוצה לעשות את רצון השם. האם זה משהו שהולך איתנו? אם לא, אז זה צריך לכאוב לנו. אם זה לא כואב לנו, אנחנו לא מנסים לעשות את זה. זה מי שלא מרגיש את החושך. אז אני רוצה לאחל לכולנו שבראש החודש הזה תהיה לנו הגדרה ברורה וחלוקה ברורה שהחושך שלנו הוא חושך שאמור להוליד נשמות מעץ החיים. דהיינו חושך של הנשמה שאנחנו מרגישים שכואב לנו אם לא הגענו לערך, הופכים את הכאב הזה לאנרגיה פוטנציאלית כדי לעשות את כל עבודות האילן, כדי שנחרוש, ניכנס לעומק, נזבל, נראה את נקודות הכישלון וכן הלאה, את כל עבודות האילן כדי להוציא בעזרת השם פירות שהם פירות מהזוהר של האילן, פירות שהם נשמות קדושות, נשמה שהיא חלק אלוקה ממעל. לחיים.